חזרנו לאולפן כלכלי, עכשיו אנחנו עם ההשקעות האלטרנטיביות. גופי הפמילי אופיס שמנהלים את נכסי העשירים מייעצים לא מעט לנתב את הכספים להשקעות אלטרנטיביות, הרבה יותר מהשקעות באפיקים המסורתיים יותר בבורסה. האם הפמילי אופיס מכוונים לדפוס השקעות של מוסדיים? ומה היתרונות הגדולים בהשקעות האלטרנטיביות דווקא? על כך אנחנו נשוחח עם לירן וייסמן, יועץ לפמילי אופיס, מנכ"ל ב-Buyside Partners. שלום לירן, מה שלומך? אהלן, נעים מאוד, צהריים טובים. אז אנחנו מדברים פה על עלייה בהשקעות האלטרנטיביות אצל הגופים של פמילי אופיס שמייעצים, אז אתם מאמינים בזה בהשקעות האלטרנטיביות? אז תראה, אנחנו באמת רואים מגמה הולכת ונרחבת בתחום של השקעות אלטרנטיביות עבור המשקיעים הפרטיים הקשירים, באמצעות הפמילי אופיסס, אז זה בהחלט שם. אפשר לראות זאת גם באמצעות הנגשה של מוצרים אלטרנטיביים נוספים שמיועדים ללקוחות הקצה, למשקיעים הפרטיים, וזו בהחלט מגמה שצפויה להימשך, כמו שאמרת, בעצם כהמשך ישיר להשקעות המוסדיים בתחום. אז מה החלק של זה בתוך כל תיק ההשקעות של... אז גם זאת אומרת, אפשר לראות את זה כאיזושהי מגמה שהולכת וגדלה בפמילי אופיסס, כמובן שזה התחיל יותר מעבר לים, ועם השנים בעצם נכנס יותר ותפס תאוצה גם בשוק הפמילי אופיס המקומי. אפשר להגיד שזה נע בין אחוזים בודדים לעשרות אחוזים, זאת אומרת, יש כאן מנעד יחסית רחב בסגמנט ההשקעות האלטרנטיביות, וזאת כאמור גם כפועל יוצא למוצרים נוספים שנכנסו לסגמנט, בין אם מוצרים נזילים יותר או פחות. אוקיי, אז בדיוק בעניין הזה, בוא נדבר על באיזה השקעות מדובר, במה משקיעים. מה זה אומר אלטרנטיבי? אז השקעות אלטרנטיביות הן מאוד מגוונות ולמעשה מהוות אלטרנטיבה לכל השקעה מסורתית בשוק ההון. זה יכול להיות נדל"ן, השקעות פרטיות בחברות, חוב פרטי, תשתיות, הון סיכון, סטארט-אפים, כל בעצם סגמנט שהוא אלטרנטיבי לשוק ההון המסורתי. ומה מבין כל הדברים האלה שציינת מועדף בעיקר על המשקיעים היותר עמידים, העשירים? אז אני חושב שקודם כל אפשר לראות את הנדל"ן כאיזשהו תחום, איזושהי שכבת בסיס בתוך הרכיב האלטרנטיבי, שאפשר לראות כמעט בכל פמילי אופיס. לאחר מכן אנחנו רואים בעיקר בשנים האחרונות, ובייחוד כעת את סגמנט החוב, את אפיק החוב הפרטי, שגדל מאוד, והוא עדיין מהווה איזשהו מרכיב מאוד משמעותי, גם חוב לחברות, גם חוב לנדל"ן, זאת אומרת, זה איזשהו אפיק מאוד משמעותי כיום באלוקציה. Private Equity הוא בעצם, נקרא לזה, הבסיס בדרך כלל בהשקעות אלטרנטיביות אצל המוסדיים, ואפשר לראות את זה גדל גם ברכיב האלטרנטיבי אצל הפרטיים. מגוון מאוד, אבל עדיין אלו, אני חושב, הסגמנטים שיותר מהווים את ליבת האלוקציה. כן, ולמה בעצם אנחנו רואים יותר השקעות אלטרנטיביות? מה הסיבה שזה הפך להיות פופולרי? בקרב משקיעים עשירים דווקא. כן. אז תראי, זה התחיל קודם כל באיזשהו תדלוק, נקרא לזה, ותמרוץ של סביבת הריבית האפסית, שלמעשה גרם למשקיעים רבים להסתכל ולהרחיב את האופקים שלהם על מנת למצוא ולייצר אלטרנטיבות השקעה בעלות פוטנציאל תשואה גבוה יותר מאשר בשוק ההון המסורתי. זה גרם להם למעשה ללכת למקומות של חוב, של נדל"ן וכדומה, כדי לשפר את תשואת המטרה. עם זאת, וחשוב לציין, יש כאן סיכונים נלווים רבים לאותן השקעות, לצד היעדר נזילות, שהוא אלמנט מאוד משמעותי בעצם בקבלת החלטה השקעתית בתחום הזה. המשקיעים העמידים האלה שאנחנו מדברים עליהם, יש להם יותר חששות ממשקיעים אחרים בענייני סיכונים גיאופוליטיים, מיתון או כל סיבה אחרת, אינפלציה גבוהה, ולכן דווקא הם מכוונים לאלטרנטיבי? יש המון הטיות פסיכולוגיות. גם אחד מהתפקידים של פמילי אופיס בסופו של דבר הוא לתת מענה לצד הפסיכולוגי של המשקיע. וכחלק מאותו מענה פסיכולוגי, אנחנו נדרשים גם לתת מענה לתנודתיות של התיק, וכאן למעשה יש חלק מאוד משמעותי במשחק להשקעות אלטרנטיביות. הן לא נסחרות בבורסה, אין להן מרק טו מרקט שלמעשה כל הזמן אנחנו רואים את השיערוך שלו. אבל יש איזושהי
נטייה למאוס קצת בהשקעות היותר מסורתיות בבורסה? יש להם נטייה להתרחק מזה, פחות מניות, פחות אג"חים, יותר אלטרנטיבי? ממה זה בא? אז קודם כל כן, המטרה היא לגוון יותר את תיק ההשקעות, ולמעשה להגיע גם להשקעות שנחשבות, לפחות כפי שאמרת בהתחלה, השקעות מוסדיות. אז יש כאן איזושהי מטרה אחת שלמעשה היא ההגעה למוצרים שהם יותר ייחודיים, ופחות כלל ציבוריים, נקרא להם ככה. ולצד זה גם, כן בסופו של דבר, המענה לצד הזה של התשואה הגבוהה יותר, יש להם יותר הון, יש להם יותר נכסים, והם גם רוצים בעצם לספק תשואות גבוהות יותר בפורטפוליו הכולל שלהם, וזה בעצם אחד הכלים המשמעותיים שבהם יכולים לעשות את זה. זה באמת מספק את התשואה הגבוהה יותר? בהשוואה למניות או אז למעשה היה לנו עשור כמעט של סביבת ריבית אפסית, שעזר מאוד, בעצם תמך באותן השקעות לייצר תשואות גבוהות. אנחנו נתקלים באיזשהם קשיים שהשוק כולו חווה, אגב, גם מוסדיים, בקרב השקעות אלטרנטיביות. לא כולם כיום מספקים את תשואת המטרה עליהן הם דיברו בשנים האחרונות. השוק קצת עובר שינוי, יש כאן איזושהי קונסולידציה צפויה מבחינת היקף ההשקעות האלטרנטיביות שהגיעו ארצה, מי תישאר ומי שלא, ולכן ראינו כן תשואות שעמדו בהן בעבר, לא בהכרח נראה את אותה מגמה גם בעתיד. הפמילי אופיס בארץ הולך אחרי המגמה בעולם? זאת אומרת, בעולם זה כבר נפוץ, זה כבר משהו שאי אפשר להתעלם ממנו, ואתם הולכים אחרי המגמה הזאת? אז המגמה הזו, בארצות הברית בפרט ובעולם באמת בכלל, אנחנו באמת רואים את המגמה הזו כבר הרבה מאוד שנים. אפשר לראות פלטפורמות מאוד מפותחות בחול, שלמעשה כבר מנגישות השקעות אלטרנטיביות לפרטיים. אלו לא פלטפורמות חדשות. ולכן אנחנו כן, בהחלט רואים כאן איזושהי מגמה, קצת בעיכוב אמנם, של כניסה לתחום. זה מתבסס וזה צפוי להמשיך ולהיות עוגן בתיקים. כן, אז עד כמה המשקיעים העשירים, בואו נקרא לזה, מתעניינים בחברות הייטק, בסטארט-אפים, הם משקיעים בהם? אז קודם כל, רבים מהם הם חלק אינטגרלי מאותה תעשייה בצורה זו או אחרת, בין אם הם מנהלי קרנות הון סיכון, או בין אם הם יזמים סדרתיים שכבר מכרו מספר חברות, ולכן אני חושב שעוד לפני שבכלל פמילי אופיס נכנס ומטפל בפורטפוליו הנכסים של הלקוח, במרבה מן המקרים זה כבר רכיב שהוא קיים בתיקים. יש התעניינות. זה קיים, זה מרכיב רציני בתיק? זה מרכיב משמעותי שאני חושב ורואה שבשנתיים האחרונות נאמר הוא פחת. הוא פחת בצורה משמעותית. התיאבון של משקיעים, גם המשקיעים הגדולים, הלך וסטה לכיוונים אחרים. נגעתי מקודם למשל בנושא של פרייבט אקוויטי וחוב. אז אני חושב שחוב די החליף במשבצת שלו, למרות שאלו שני עולמות שונים לחלוטין, אבל הוא מרכיב אלטרנטיבי שהיווה חלק משמעותי יותר, אז יש איזושהי הסתה מסוימת של הנכסים. קרה שמשקיעים כאלה השקיעו בסטארט-אפים שממש ביצעו אקזיט, והם נהנו מהפירות של האקזיט הזה? כן, אגב, עוד פעם, זו אחת הסיבות המרכזיות שבגינן הם הפכו ללקוחות, אבל... למה להשקיע בזה? כן. אבל בהחלט יש אקזיטים. אני חושב אבל שעוד מגמה שאנחנו הולכים ורואים, גם בקרב משקיעים גדולים, גם בקרב מוסדיים, היא הסתה גם לכיוון של קרנות השקעה, ולא רק השקעה ספציפית בחברות, או בעסקאות נדל"ן ספציפיות. יש איזושהי מגמה מסוימת לטובת קרנות, גם מתוקף פיזור, בבחירת מנהל, על פני בחירה בעצם של עסקה ספציפית. אז הכיוון שאליו הולך הפמילי אופיס, קצת מתחיל לחכות, אמרת את זה מקודם במילה, את המשקיעים המוסדיים, זה ממש דפוס השקעה דומה, נכון? כן, זה לא אומר שבהכרח הבדיקה וההיתכנות וההתאמה של ההשקעה היא רלוונטית גם למשקיע הפרטי, אבל המגמה כמגמה היא בהחלט לנסות ולהדביק את הדפוס המוסדי, אך בהחלט נדרשות כאן בדיקות נאותות שהן נפרדות מאותן בדיקות של הגוף המוסדי שמשקיע. איזה בדיקות? אז בסופו של דבר, כפמילי אופיס, שהוא חורט על דגלו, שהוא גם בעצם שומר הסף ואיש האמון של הלקוח, הוא נדרש לבצע מספר בדיקות נאותות, כמובן בדיקת נאותות השקעתית, שלמעשה הוא בוחן את כל ביצועי הקרן, המנהלים, הוותק, כל מה שאני קורא לזה, כל מה שלא נכנס תחת החומרים השיווקיים של ההשקעה. בעצם למצוא את כל הבעיות העתידיות שעשויות לצוף.
כל המטרה של ה-Family Office, של ההשקעות האלטרנטיביות שאנחנו מדברים עליהן, זה למנוע את המשברים הפיננסיים שעלולים להיות בהשקעות אחרות, רגילות יותר. תראה, למנוע זו מילה גדולה, אבל הייתי אומר למזער את הנזקים. אבל לשם זה הולך, זאת אומרת, זו המטרה הראשונה של הדבר הזה? אז כמו שאמרנו מקודם, יש חששות בקרב המשקיעים העמידים מהעניין הזה, נכון? כן, אז תראי, התפקיד הוא בסוף לבצע בעצם שימור הון ללקוח, וכחלק מזה זה גם בעצם לנהל את הסיכונים בצורה נכונה. אז בהחלט, נושא של פיזור סיכונים, פיזור ההשקעות. אגב, יש גם איזושהי בעיה מהצד השני, כן? לפעמים פיזור יתר, שנובע מתוך איזושהי חשש או איזשהו פחד מלבצע השקעות משמעותיות, מייצר גם פיזור יתר. אז אני חושב שבסוף לפזר בצורה מיטבית, היא לדעת איך לפזר על פני מספיק השקעות, ומצד שני לא פיזור רב מדי, שלמעשה מאבד את האפקט של הבחירה הסלקטיבית של כל קרן השקעה בפני עצמה. מה זה פיזור רב מדי? אני אגדיר את זה אחרת. אז זאת אומרת, אני חושב שחלק מהתפקידים של Family Office בפיזור, הוא קודם כל לבחור בעצם את הסגמנטים ואפיקי ההשקעה. זאת אומרת, זה חלק ניכר וחשוב בהליך של פיזור השקעות. מצד שני, once בחרנו להשקיע, למשל, נגעתי מקודם, בחוב פרטי, להשקיע על פני 10 או 20 השקעות רק לאותו סגמנט, ובסופו של דבר יעבו כל אחת מאותן השקעות רכיב מאוד מאוד זניח של פחות מ0.5% או 1% מהתיק הכולל, זה נמוך מדי. איך אתם בודקים מה מתאים לכל משקיע? איזו השקעה שמתאימה לו בדיוק, לצרכים שלו? איך אתם מכוונים את זה? אז למעשה Family Office אחראי באמת, כמו שתיארת, לאפיון הלקוח מהיום הראשון שלו, התאמה לצרכים העתידיים שלו, ובעצם סיבולת הסיכון שלו. אחד המרכיבים המשמעותיים זה בעצם רמת הנזילות של ההשקעה. השקעות אלטרנטיביות הן בעלות רמות סיכון שונות, וגם מצד שני תנאי נזילות שונים. יש קרנות שהן מאוד קצרות, וניתן להשקיע בהן באופן תדיר, מדי שנה או מדי חודש לעתים, ויש קרנות שההשקעה בהן היא לשיעורין על פני שנים, והתקבולים הם למשל אחרי 7 או 10 שנים. ולכן בסוף צריך לייצר את המנעד הזה של ההשקעות, שידע לייצר תזרים שתואם את הלקוח בכל נקודת זמן. אני רוצה לשאול אותך לגבי הביקוש להשקעות אלטרנטיביות כאלה. אתם רואים שהביקוש הוא בא מלמטה, זאת אומרת, הוא בא מהלקוח, או שאתם מכוונים מראש את הלקוח, כדאי לך ללכת להשקעות האלטרנטיביות, זה מה שיוביל אותך לתשואה הטובה ביותר? מי מכוון לשם יותר? אתם או המשקיע? אז עד לפני מספר שנים, אני חושב שה-Family Office הוא זה שיותר יזם את הפנייה הזאת למשקיעים, ובעצם הוסיף את הרכיב האלטרנטיבי לתיק. היום, גם באמצעות או בעקבות ההנגשה של כלים אלטרנטיביים רבים למשקיע הפרטי, בעצם ברף השקעה נמוך ובאיזושהי אריזה שיווקית יפה, אז למעשה המשקיע הפרטי היום חשוף בצורה זו או אחרת להשקעות אלטרנטיביות, וזה הרבה פעמים מגיע גם ממנו. אז זה התחיל יותר מצד ה-Family Office, אבל היום הרבה מן הפניות של לקוחות, ראיתי את ההשקעה הזו והזו, שמעתי על השקעה כזו או אחרת, מה דעתך? אז היום זה קצת, המנגינה קצת השתנתה. ואתם, כשאתם שומעים, ראיתי את ההשקעה הזאת והזאת, אתם מייעצים, אתם אומרים לו, לא, עזוב, לא כדאי לך ללכת להשקעה הזאת, יש בה סיכון. ובכלל, מה הסיכונים בהשקעות כאלה? אז קודם כל מסתכלים על ההשקעה ממבט על. זאת אומרת, עוד לפני שצוללים ובעצם נוברים בפרטים הקטנים של ההשקעה, חשוב להבין בסופו של דבר מי הצוות. עוד לפני שאפילו מבינים מה הביצועים, חשוב להבין מי הצוות, לראות את העקביות של הצוות, גם בעצם בתמהיל הצוות, אבל גם בעצם באסטרטגיה של הקרן. אחת הבעיות המשמעותיות שאנחנו רואים בשנים האחרונות, אנחנו מקבלים ורואים קרנות מסוימות, אבל שהאסטרטגיה שלהן היא לא אותה אסטרטגיה שבגינה הם בעצם מגיעים ומציגים את מרכולתן עבור הקרנות ההשקעה הקודמות שהם למעשה שיווקו. יש כאן איזשהו שינוי, וחשוב למשל לשים לב לנושא של אסטרטגיה, לנושא של האנשים, לראות את ההיסטוריה שלהם בתוך אותו גוף השקעות, בגופי השקעות אחרים, על מנת לראות שגם בעוד 10 שנים לא נופתע. כן, זה תפקידכם, זה מה שאתם עושים. כן, בין היתר. לירן וייסמן, מייסד ומנכ"ל בייסייד פרטנרס, אני מאוד רוצה להודות לך על השיחה הזאת, על Family Office. תודה רבה שהגעת אלינו. תודה. אנחנו נצא להפסקה קצרה, אחריה נדבר על יחסי הסחר המשגשגים בין ישראל ליוון. אל תלכו לשום מקום, מיד חוזרים.